כשאלוהים החליט לתת לנו את התורה, הוא ידע שאנו רחוקים ממנה, ועוד נבגוד בו לא מעט, במעשה ובמחשבה, אבל הוא ממתין שנחזיר לו אהבה, כפי שהוא מרעיף עלינו, והוא ממשיך לתת לנו מתנות בצורת ניסים, כי עם ישראל הוא כמו אישה, צריך שיביעו אליו אהבה, כל יום, כל היום. וכמו אישה, העם לא קורא את כוונותיו ומחשבותיו, וכמו אישה, העם לא יודע שאלוהים אוהב אותו. העם צריך עדויות לאהבה. הבעיה שאנחנו קולטים את הניסים העדויות, רק שהוא מפנה את תשומת ליבו למשהו אחר. ופתאום זה רק העם מול העולם המנוכר, ואז העם רואים את העדויות והניסים.